أدي كابتي علم ملو زدممي علم ملو زدممي هلكة إسرائيل أولان زترفتها سلازي من هلكة ما هلكة سوات كفروا على الفتبلوا חברים, אני פה בגלל שהמצפון שלי לא מרשה לי לא להיות פה. אני פה בגלל שאני מרגישה שאנחנו על מאבק של חיים ומוות. החיים שלכם המבקשים מקלט, הביטחון והחיים הנורמליים, וחיי הנפש והרוח שלנו, העם היהודי. אם אנחנו נפסיק, זה אולי הסוף של הרוח, הנפש, כל מה שבשבילי מייצג מה זה להיות יהודייה. אבל אני מקווה שזה לא יקרה, שהגזירה הנוראית הזה, זה לא הולך לקרות. בעזרת השם, האלוהים שעל ראש כולנו, האלוהים של כולנו, שלכם, של הישראלים, של כולנו, לא ייתן לזה לקרות. שאנחנו נצליח בעזרת השם.